ברוכים השווים לתובנת תיק נוסף בנושא משכנתאות. הרבה אנשים מקבלים באמצע חיי המשכנתה איזשהו סכום גדול והם שואלים את עצמם מה אני הולך לעשות עם זה, האם אני יכולה להחזיר את המשכנתה והאם זה כדאי לי. התשובה מתחלקת לשני חלקים, תלוי איזה משכנתה יש לכם ותלוי מה יש לכם לעשות עם הכסף. היום אנחנו בעולם של ריביות עולות ולכן כל משכנתה ישנה במרכאות שיש לכם, אני אומר במרכאות כי ייתכן שהיא מאוד ישנה והמצב שלה ממש לא טוב, זה שווה בדיקה אבל עדיין כל משכנתה היסטורית היא תמיד יותר טובה מהמשכנתה העתידית. בשלב ראשון תבדקו את המשכנתה, אולי צריכים לשפר אותה וזו הזדמנות להסתכל עליה. שלב שני אם המשכנתה טובה נשאיר אותה ואת הכסף הנוסף ניקח להשקעות שזה יכול להיות אה, נדל"ן, זה יכול להיות אה, בורסה, זה יכול להיות כל דבר אחר שמתאים לכם לאחר בחינה כוללת על ידי אה, אה, יועץ כלכלי ודבר שני זה גם יכול להיות במקום הלוואה זאת אומרת אתם יודעים שאתם צריכים לעשות שיפוץ אתם יודעים שצריכים להחליף את האוטו אולי במקום לקחת הלוואה תשתמשו בכסף הזה כי המשכנתה זה תמיד ההלוואה הכי זולה ולכן בואו נסכם ברגע שאתם מקבלים סכום כסף דבר ראשון אתם נעצרים לחשוב רק דבר שני זה החשיבה האם אני הולך להחזיר את המשכנתה או להשקיע אותו במקומות אחרים. כי חשיבה תמיד מובילה לפתרון שהוא הכי טוב עבורכם. כשלא חושבים, אז עושים דברים בצורה אימפולסיבית, ולא תמיד בטווח הארוך זה נכון. ושיהיה לכם המשך יום נעים...